כשאני יצאתי, אז יצאתי מהבית של אמא שלו, התארחתי אצל אמא שלו בירושלים, וכשירדתי במדרגות, היא רצה החוצה אחריי וצעקה לי, תזכרי שהעם יצור בחור מצוין! ואני הגעתי לכאן, אנחנו רוצים להקדיש את השיר הזה לזוג הכי הכי חשוב לנו והכי מקסים. מתעורר לתוך הלילה הראשון, כשאת נושמת לידי, מה אני יכול להגיד לך היום? הבגדים תוכנית מת, אחד, לא, אין כלום. לא ראינו את זה, נו. נעשה לו תשע. שלום, שלום. עכשיו. נו, אתה רואה, בלבלתי, קיבלתי להם את האור. אתה לא יכול לצלם אותי. מתעורר לתוך הלילה הראשון, שאת נושמת לידי, מה אני יכול להגיד לה היום?